אז בואו נדבר על המטבח הזה קצת יותר לעומק. אז כמו שאמרתי, יש פה בעצם ספרינקלר, אז סגרנו את הכל בהנמכה, ובעצם קיבלתי החלטה להביא את המטבח עד הקצה של ההנמכה, כדי להרוויח עוד קצת מקום למשטח עבודה, אוקיי? כזה מטבח לא עם הרבה משטח עבודה, ארונות גבוהים מעל שנפתחים בטאץ'. כל הארונות התחתונים הם מגירות, תנור. אני אוהבת לשים מגירה קטנה מתחת לתנור, שבאמת מה שאפשר להכניס שם צריך להיות מאוד דק, זה כזה ניירות אפייה, אולי זה מגש לא עבה במיוחד, אבל אפשר למצוא תמיד מה לשים שם, אז חבל לנצל את המקום. עוד מגירות, ופה בעצם עשיתי ארונות שנפתחים מלמטה ומדפים פתוחים, בגלל שהחלטנו לוותר על מיקום למדיח, בגלל שבאמת יותר חשוב שיהיו מגירות, אז שמנו פה מייבש כלים מעל הכיור. אם מישהו ירצה יוכל להוסיף לו מדיח על השיש, למרות שמרגיש לי פחות מתאים פה. זהו, מטבח מתוק, חמוד. והשיש שייבחר, שכבר נבחר, הוא למעשה השיש הזה.